ברוכים הבאים למרתף! באינטרנט! חבר'ה, זה החלום! אין אייל, סרטון בלי פיפה, בלי אייל, אין אייל! יאללה, היום מה שאנחנו הולכים לעשות זה תמיר נגד... איך קוראים לך? איך קוראים לך, כן? תן לך הד, יא טמבל, תמשיך. ברוכים הבאים למרתף! אנחנו באינטרנט! שימו לב חברים, אנחנו באירוע מיוחד עקב העובדה שנגמר לנו מה לעשות בפיפה. גם לי נגמר, די, מקיא את האולטימט כבר. אוקיי חברים, אז לפני שאנחנו מתחילים את המשחק, פיפה 20 בדרך אלינו, סוף ספטמבר ייכנס. תום, מה אתה רוצה שיהיה בפיפה 20? מה אתה חושב? קודם כל, הדבר הכי פשוט, שהשחקנים לא יחליטו לבד עליהם מוסרים. אם אתה עושה ימינה, שהוא ימסור ימינה. העוצמה של הפס, לפעמים יש שני שחקנים, כאילו אחד קרוב, אחד רחוק, אתה מוסר לרחוק, הוא מחליט למשוך על הקרוב, או הפוך. יש נטייה של שחקני הגנה, הרבה פעמים שהכדור עובר לידם, הם פשוט כאילו... הם כאילו אומרים, הכדור אמור להגיע לאנשהו, אז אני פשוט ייתן לו להגיע. וזה כאילו משהו סופר לא ריאליסטי שיש, אגב גם בפרו-אבולושן זה אותו דבר. שחקנים כאילו, שחקני הגנה, המיקומים שלהם, הם כאילו הרבה פעמים אומרים, טוב, המסירה אמורה להגיע ל-X, אז אני אתן לו להגיע ל-X. תמיר, אתה רוצה להגיד... אני אחד נגיד שמשחק המון, וכאילו הערוץ שלי עוסק בזה, אז יש לי את הזמן והכל. מה שאני לא מבין במשחק, זה לא יכול להיות שיותר קל להפקיע גול בהקפצה, מאשר גול אחד על אחד מול השוער. כל הבאגים אני לא מתגאה בזה שאני למדתי להפקיע ככה ולא ככה, אבל לא הגיוני שיותר קל לי להפקיע ששחקן שם מספרת מחוץ לרחבה. מזווית בלתי אפשרית באמת, מאשר שאני מול השוער והוא בועט החוצה כמו שאתה יודע. או בעיטה חופשית, לבעוט בעיטה חופשית נורמלית כמו שבועטים במציאות. אני שחקן שאוהב לשחק כדורגל. גם אני מאוד. מה זה אומר כדורגל חבר'ה? זה אומר לבנות התקפה. פסים מהירים, כן. זה אומר לבנות התקפה, זה אומר להיכנס לרחבה, לייצר מצבים. אם אתה לא מייצר מצבים אתה מפסיד, כמו במציאות. ואני רק באולי שליש האחרון, רבע האחרון של האולטימט, ממש לאחרונה, די בזכותכם גם, התחלתי ללמוד את עניין הזזת שוער. עכשיו אני מזיז את השוער, יוצא מה... זה דפוק לגמרי. וגם כל העלק רוקטות וכאלה, אני עושה את זה, אני חייב להגיד, אני נגעל מעצמי כל פעם שאני עושה את זה. במיוחד שאתה מפקיע עם זה, צריך להיות סקיל. זאת הסיבה שקצת לשחק. EA, באמת תעודת עניות ל-EA, הם חייבים לשבת על הדבר הזה להבין שמשחק לא יכול להתנהל, ששחקנים שלא יודעים לשחק כדורגל, שאין להם ראיית משחק לכדורגל, אין להם הבנה במשחק, לא יכולים לנצח משחקים. לא יכולים לנצח משחקים על באגים. או שאתה בועט 40,000 פעם, ובאמת הם חייבים לתקן את זה. בן אדם שמשחק אחד מול... שחקן שמשחק מול השני, ואתה רואה שהוא יותר טוב, אתה מרגיש שאתה... אנשים לא עיוורים. כן. אתה בועט 20 פעם. איך אתה מפסיד 2-1? נכון. והוא בועט פעמיים. נכון. למה כל שנה הם עושים את זה? נכון. מטורף. והקיק-אופים והמומנטום. צריך, מומנטום זה מה שהם צריכים להצהיר עליו שקיים. והקיק-אופים כמובן. לא, קיק-אופים צריך להבין, זה דבר הכי מטופש בעולם ששמעתי. אבל המומנטום זה משהו שקיים במציאות, קיק-אוף לא. מומנטום זה דבר שקיים במציאות, והוא צריך שיהיה, יש דבר שנקרא לקבוצה מומנטום אנרגטי, אתה יודע ששחקנים מבואסים אחרי שהם חטפו גול, יש קבוצות שצריך להכניס את זה חלק מהמשוואה, שחקנים שיש להם, לא יודע. להכניס את זה למשחק מחשב. קימסטרי, לא, אתה מכניס את זה בהשוואות, אתה עושה את זה בקימסטרי גבוה, אתה עושה את זה, קימסטרי גבוה זה אומר שהם יעלה להם מומנטום יותר מהר, דברים כאלה רלוונטיים כי זה אומר משהו מציאותי, קיק-אוף לא, אין דבר כזה במציאות קיק-אוף. מה זה מביך? זה דבילי לחלוטין. אותי מעניין נורא לראות איך יהיה הוולטה, הפיפה סטריט, האם אנחנו צריך ללמוד גיימפליי שונה לגמרי כמו הפיפה סטריט שהיו בעבר, שזה תרגילים עם הקיר, כל מיני דברים לא הגיוניים, ומן הסתם לא הגיוניים שיהיו בזה, או שאנחנו נשחק פיפה סטריט עם הסקילים והדברים שיש לנו בפיפה הרגיל, גם זה יכול להיות מעניין וגם זה יכול להיות מעניין. אני לא מתרגש לקראת המודים כמו לקראת זה שאולי ישפרו. אולי משחק אחר, טוב יותר. חד משמעית, אבל אנחנו נקבל פה עוד מוד. תכתבו לנו אתם בתגובות אם הייתם רוצים לראות באמת פיפה סטריט, זאת אומרת האם זה משהו שהייתם רוצים לראות אצל היוטיוברים, אצל הסטרימרים. יאללה, בואו נתחיל את המשחק. טוב חברים, שימו לב, יש כאן שני שחקנים שלא שיחקו אחד מול השני עדיין, זה יהיה מאוד מעניין לראות מקום 2 בארץ, מקום שני בארץ 2, מקום שני בארץ מול אלוף הצ'מפיונס, מקום ראשון אצל התימנים, אלוף הצ'מפיונס של המרתף. זה הכעיס אותו ממש, אחי. מה אתה רוצה? זה הכעיס אותו ממש. מה אתה רוצה? מחזיק בגביע אלופות של המרתף. לי יש את גביע המונדיאל. יש לו את גביע המונדיאל. בטורניר שמלא בהפסדים. הפסיד לי, הפסיד, לקח את שקר, מה אתה שקר?
כל המוקדמות. בואו נתחיל! יאללה, פיני, מה, תן לנו. הרגתם אותי. בזמן שהם מסדרים את המקשים, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון! וכמובן, יהיה כאן פעמון על הראש של אייל, אוקיי? תנו לו איזה אחת לתוך הפנים, לתוך הפעמון. לפעמון התכוונתי. אל תיתנו לאנשים מכות לתוך הפנים. לא, התכוונתי... אנחנו נגד באופן לגמרי, גורף. לפעמון התכוונתי. טוב, חבר'ה, קדימה. התחלנו, שלומי עכשיו בתפקיד הפרשן, הוא יוכל לדבר מה שהוא כל כך מנסה, לא רוצה לעשות, רוצה לעשות אבל לא מסוגל לעשות תוך כדי טוב, משחק. תראה אייל, יש כאן שני שחקנים, אחד עם הרבה ניסיון בקיק-אוף, השני מהטובים בארץ באולטימט, אבל לא משחק הרבה בקיק-אוף. ובוא נראה, מעניין, יהיה קרב מעניין, בעזרת השם תמיר יאכל אותה לב. אז התחלנו את המשחק הזה, דקה רביעית כבר, אני מזכיר תמיר עם המלדים הלבנים של יובה, כבר מכניס כדור ראשון, אין שגן, יש כאן תוספת. היה שם עבירה, עבירה מכוערת וצהוב מוצדק לפיקה, אני מאוד ניטרלי. שלומי, זהו, אני הייתי בטוח שאתה ניטרלי בסיפור הזה. אני מאוד ניטרלי. אז אולי אני נטרל אותך מהפרשנות, מה קורה פה? הנה. רונלדו קופץ מעל הכדור, אבל יקבל את הכדור הזה, עושה תרגיל מלוכלך וכובש. כל טריק אפשרי של האולטימט, הוא עושה לו. מגעיל. אין מה לעשות. מגעיל. באולטימט אפשר לעצור את זה? מסי. הרגת אותי עכשיו. הרגתי אותך. אני הייתי בטוח עכשיו במוד מסוים. אוקיי, סוארז. סוארז, וזה 1-1! קיקו. לא מאמין! עשה לו קיק-אוף בקיק-אוף. 1-1! עשה לי קיק-אוף בקיק-אוף. וגול מטונף. למה? גול יפה. תסתכל, פגש שם בשחקן. אבל תסתכל, הוא עשה הטעיה. סוארז עושה שם הטעיה. מי דילג? לא להעביר, אני ארצח אתכם. ריפלייז, לא להעביר. יאללה, דיבאלה. תמיר מתחמם. שלומי בינתיים משני התקפות. וואו! גם קיק-אוף. 2-1, שלומי. בגדול, יש כאן מומנטום. שמע, זה משחק רע. כן, יש לך מומנטום של קיק-אופים, אוקיי? טוב, אתה לא מכיר את זה מהאולטימט, אבל בגדול, יש לך יותר סיכוי להבקיע בקיק-אוף שאחרי הגול. אוקיי? כן. וואו. תזמון יפה. תמיר פה מתזמן. שער מצוין של תמיר, אנחנו ב-2-1, תמיר לא נתן לתום ליהנות מהשוויון. הנה, קיאליני און גול, מה אתה מדבר איתי? לא, אני יודע שפגע בו, אני לא אמרתי שלא. מסי. לא יש הבדל בין פגע בו להכניס את זה. קוטיניו. תום. נזכדור טוב למסי, שיכול לבעוט! ושם את השוויון! 2-2, יש רמה? יש קיקופים. אני והוא מתחרים אחד בשני. שמע, זה הזוי מה שקורה פה, דקה 10-2-2. זה הקיקופים, בואו נראה, אולי תשברו CRC בכמות גולים של קיקוף. לא, האמת זה כיף הקיקופים, יש עניין. יש עניין? כן. אני לא יודע עם כמה עניין זה, אבל... מה, יופי של שמע, מסי. תראה, פה לא הגיב לי הבלם בכלל. כן, כן, זה כבר לא הגיב. וואו. מכיר. אבל בסדר. בסדר חבר'ה, זה המשחק, זה מה קניתם. קדימה, דיבאלה. טוב, שימו לב חברים, אנחנו בדקה 12, 2-2, אולי כאן כבר 3-2! אני מרגיש רע שאנחנו משחקים בזה. אייל, שים לנו מוזיקה עצובה בבקשה. באמת מוזיקה עצובה, חבר'ה, תעודת הניהול. מקווה שאני אצליח למנוע עכשיו קיק-אוף. תעודת, כן, עכשיו המטרה של השחקנים היא למנוע קיק-אוף, כאילו. מה שקורה בקיק-אוף זה שהמגינים שלך זזים כאילו מוזר. זה לא מצחיק אבל, הגולים נראים יפים אבל, נכון? וזה נטו כקיק-אוף כי אפשר להגן. אבל זה נראה מה זה יפה. לדעתי, אגב, שימו לב איך אני אסביר? לפרצוף של תום ב5 דקות האחרונות. תום הוא מבין, יש לו את ההבנה, נכנסה לו ההבנה של הקיק-אוף. קצת דוחה אותי. תראה את העיניים של תום. קצת מאוד. העיניים של תום! אוקיי, יאללה. כן, דמבלה, בוא נראה אם תמיר הצליח לעצור את הקיק-אוף. כדור למסי. והנה תמיר עוצר את הקיקוף. את הקיקופים שהיו כאן. וואי, זה עמדתי להקיא בפה קצת. כן, זה קשה. בוא נראה אם זה נעצר, אני חושב שאני סתם אקבל גול כל התקפה. דיבאלה. למה אוהב אותי אחי? 3-3. 4-4 וקודרדו פורץ, הוא בתוך הרחבה כבר עושה את ההטיה אחת. הוא עיוות? למה לא הוצאת בחוץ? היה מי זה קוסטה, מטווידי, לא יודע מי זה היה בחוץ לבד. קרן. דאגלס קוסטה. יתרון 3-2. אנחנו עוד לא הגענו לדקה 20 והכדור בעמוד! כי אתה יודע למה, אתה משחק על השלט שלי והמשתמש שלי, חביבי. לא! ג'ורדי אלבה. כדור טוב. חבר'ה, לא לדבר, לא לדבר. ג'ורדי אלבה. כדור מצוין! לאו!
יודע מה קורה פה, כאילו אין לי הגנה. 3-3! תום? הבנת, יודע מה אני מרגיש. אולי יש לך, אולי אתה צריך להתחרות, אתה יודע. עולמי. עולמי. אחלה, כן, טוב. כן. וואי וואי. לא, יש רמה בערוץ, שתמיר לא יתבלבל. שמע, הגול של מסי בין וואי, הרגליים. בין הרגליים זה מגעיל, אחי. אחי. לא מפרגן את זה, לא ראיתי דבר כזה. 3-3. מסי עם 2 שערים, קיליני עם שער עצמי אחד. רקיטיץ', האם תום יכול לעלות ליתרון כאן? 3 פעמים הוא השווה את התוצאה. בגדול, תום מאוד מאוד חזק עם ברצלונה. תום בשירותים הוא משחק עם ברצלונה. אז יש לו המון ניסיון עם הקבוצה. מרגישים את זה. ותמיר יש ניסיון בפיפה. תמיר יש ניסיון נקודה. כן. ואז הוא הבין ש... לא, אני חושב שתמיר לא זלזל. לא, אמרתי לא בכוונה. לא, גם לא בכוונה, אני חושב שתמיר לא רגיל לקיק-אוף. אבל עכשיו אולי הוא ישים! לא! רונלדו מחליט לבעוט החוצה. הוא היה... מה איך שלך? לא נגעתי. רונלדו בעט החוצה, כן. משתלט על הכדור, דיבלה. המון שחקנים לבנים, לוחצים כרגע, דאגלס קוסטה בתוך הרחבה. עושה את הסיבוב, מוציא למטווידי, ויש כאן קרן. וגם תמיר מנסים בצורה חכמה להגן ולתקוף עכשיו. רונלדו, זה ההזדמנות! לא, למה לא? וואו. הזדמנות מצוינת לתמיר. אני מרגיש שתום כאילו, עכשיו אתה מבין איך אני מרגיש לו? לא. דייק. הזדמנות מצוינת ככה אני לתמיר. מנצח את שניהם ביחד, אני מנצח, אתה מבין? עדיפה טובה של השוער. רקיטיץ', מעטים שחקנים שיודעים באמת... חבר'ה, מחצית עם 3-3. וואלה, כיף. מגניב. כן, 3-3. רמה גבוהה, הקיק-אופים כאילו... תראה איזה אומן. כמעט שברנו פה שיאים. אומן. וגם צריך לדעת לעשות. 3-3, התחלנו את המחצית השנייה עכשיו, הכל פתוח, יתרון קל בהחזקת הכדור לתמיר, אבל תום ידוע בתור זה שיש לו התקפות מאוד מסודרות ומאוד מאוד טובות. פותח מטרים שם, מנסה להגיע שם למרכז, זה מה שהוא עושה, יחכה למסירה, עכשיו היא תגיע, אבל תום כבר הספיק לסגור. רונלדו מקפיץ לעצמו, ויש כאן קרן, פיקה שם. קוודרדו מאבד, קוטיניו מאבד, ודיבלה וקוודרדו עקב, וזה יהיה לא, טרשטגן שם, יהיה כאן קרן. בינתיים במחצית הזו, שליטה מוחלטת של תמיר, דיבלה. כאן כדי לתת את המסירה לגול, וזה מה שקורה לו! כדור בעמוד! חברים, תמיר משחק על המשתמש שלי, וכולם יודעים שמה שקורה במשתמש שלי זה אוכלים השקופים. עכשיו אתה מאמין לי שמשהו קורה במשתמש שלי? איזה רונלדו, עזוב. נכון. דמבלה. עדיין דמבלה יכול להרים, זה מה שהוא עושה! למה סוארץ לא הלך על הכדור הזה? בואו נראה, קוטיניו יכול לבעוט! למה הוא לא בועט? בועט ויהיה כאן... למה הוא לא מתעכב? קוודרדו. הכניס כדור טוב עכשיו לדיבלה בסיבוב. דיבלה לרונלדו. איזה חור. רונלדו קיבל את המסירה לדאגלס קוסטה, אבל הוא לא הצליח, ואם הוא היה מצליח, היה פה כנראה או שער או משקוף. אבל מהצד השני, וואו! זה בחוץ! יואו! מה, ראית זה לא נכנס? עזבתי את השחקן. זה מתנשא, יש חיים. לא, מה קשור היה מגיע, גם לא היית עוזב את השחקן, לא היה מגיע. נשבע לך שעזבתי. כן? כן. אני אגיד לך מה פחדתי שאני אגע בו והוא יכניס את זה פנימה. כן, זה יכול לקרות, זה נכון. שימו לב לשחקנים של שתי הקבוצות גמורים. מתים, באמת. שלומי, מה הדבר הכי נכון לעשות עכשיו? תראה, קודם כל לקבל את זה שחלק מהשחקנים שלך גמורים, לעשות כמה שיותר חילופים שאתה מאמין בהם. נגיד להכניס את בנטקור שם, אני לא יודע. אבל כן צריך לעשות את החילופים האלה. ולדעת מי גמור זה חשוב. רונלדו. התחלנו את תוספת הזמן. פיקה, לקחת אותו. ורונלדו עם הכדור, אולי נראה פה קיק-אוף. לא. אלכסנדרו. איזה בעיטה! עשיתי פייק שוט, אחי, אני משתגע מהקיק-אוף הזה. באגים במשחק שהם קשים.
אין לו. אולי עכשיו, אולי עכשיו, מנג'וקיץ' עובר עבירה, וואו. יש עבירה של פיקה, זה והוא אדום, זה מוצב, אדום, זה הוא אדום. מוצב, זה אדום. פיקה כבר מוצב, זה וואו. אדום. וואו, אדום לפיקה זה קריטי, חבר'ה. אדום הוא לפיקה. הגיע לכדור, אני אגב, לא יודע למה הוא עזב אותו. לדעתי, מה? תשמע, זה פאול, הוא גם הכניס לו אגרוף לביצים. אני לא יודע אם לשנות מה. ברצלונה בלי פיקה. ומכניס זה לרגל. שמע, זה לא יאומן, איטי, בכוונה אני איטי, שותה. כן, כן. עכשיו תום צריך להעביר את הזמן, לא מערב. עוד 17 דקות, אין לו הגנה, איזה שום להעביר אחי. וזה בפנים! כן, היה לו אופציות מסירה, תמיר אמר, הנה השחקן, כן, הנה השחקן הרענן שלי, מנג'וקיץ', וזה הכניס את הגול. מה שאני רוצה להגיד פה, בכללי גם על תום, על כל המשחקים שהיו פה, לא משנה כמה ייגמר, כל השבע גולים שהיו פה באמת גולים טובים, עזוב קיק-אוף, לא קיק-אוף, זה מהלכים שכאילו שבן אדם כן מבין את המשחק. כן, אבל אתה מבין? אני עוצר אותך ומסייג את דבריך, כששחקני הגנה שלך כן, לא יכולים הולכים להגן, אחורה, נכון? גול יפה, לא יפה, זה לא בסדר. נכון, אתה מבין? נכון. אז כאילו, אתה יכול לעשות כל הסקילים בעולם ושיהיה גול יפה, אבל אם אין לו את האופציה להגן, זה לא ממש גול יפה. ובמיוחד שאין לך את פיקה, שזה מרכז הגנה. והוא צריך להבקיע, כן. זאת אומרת, כמעט כל התקפה של... וואי, לא מאמין. בסדר, אבל זה הערכה, הם שורדים. לא, בסדר. כמעט כל התקפה של תמיר תהיה מסוכנת על גבול הגול. תמיר, אני במקומך הולך רק קצת שמאלה, דגלס קוסטה שם גמור. גמור בקטע אחר, כאילו. סוארס, זה כדור למסי, מסי יכול לשחרר בעיטה מרחוק, אולי הוא יעשה את זה? מה זה? מה אתה עושה? נמסור לו. ניסה למסור לו. ניסיתי להגן. אגב, אתם לא רואים את זה, אבל אני עושה לתמיר משענת ליד. כן. וואו, אתה עוזר לו, אתה לא, ממש אחי, כאילו אני- תמיכה נפשית רגשית. כן, תשמע, תמיר מספר 2 בארץ, ואסור לך שאתה מנצח אותו, כי אז מה זה ותום, אומר על תום, מה זה אומר עליך? זה לא יאומן, אחי. תקשיב, זה נגיד בעיטה, אין סיכוי שאני לא מכניס אותה ברשת, אמיתי, אין סיכוי. אני באולטימט, זה מבאס. אני באולטימט, החלוץ שלי זה רונלדו. אם אתה יודע כמה מקרים לא, כאלה לא יש לי? קשור לשחקן גם. מה זה לא קשור לשחקן? איך אתה אומר לא קשור לרונלדו? רגע, תן לי רגע פה. רונלדו, הנה אמרנו רונלדו, הנה אמרנו רונלדו, הנה אמרנו רונלדו! הוא סוגר סיפור! אין לו פיקה שם. כן, כן, זה בעיקר הורגש שאין לו פיקה פשוט. היכולת של תום כרגע להגן מול תמיר הוא מאוד מאוד... שמע, יש לי פה עכשיו עולה אותה טייק, אין לי פה אופציה אחרת. אין לך... עכשיו, מה שקורה זה ככה, תום עשה all out attack, שזה מצב שמפקיר את ההגנה בעצם, ואין לו הגנה. אז אני מקווה שמסי יודע להגן. וידל. מלקו. כן, זה היה אדום מוצדק, אבל לא ספק הטיל את הכף במשחק. אני אגיד לך הזה משהו, לכיוון בגלל שזה היה מסוים. פאול על שחקן אחרון, אז גם אם זה לא היה לו צהוב, זה פאול של אדום. נכון. גם אם לא היה לו צהוב. ובמקרה הזה היה לו צהוב, אז זה היה אדום מתבקש. וואו. כי תום ידוע כפאוליסט מגעיל, ג'חנון מגעיל. אמרתי פעמיים מגעיל, אני מתנצל לפני הצופים. כן, זה לא אתי. אבל לא יעזור מה. אבל לא יעזור מה? לא יעזור מה. רונלדו מסיים עוד אחד. יפה, גול יפה. זה גול יפה. ממש, זה גול יפה. ממש. אני אגיד לך משהו, תום. זה די האדום גמר את זה, אני אגיד לך את האמת, היה מאוד כן, שקול. כן, האדום גמר את זה. היה שקול. רציתי שתמיר לוי פה יראה שיש רמה בערוץ. יש שם בערוץ. יש רמה נראה לי בערוץ. רצית שהוא ישבור את תום. לא, אני אגיד לך. ולא קיבלת את זה. אבל אם זה לא קרה, אז בוא אני אגיד לכם שני דברים שקרו לי בו זמנית. אחד, רציתי שתום ייתן פייט, כי תום באמת שחקן טוב, אני אומר את זה, אני לא מסתיר את זה. יותר ממך? מה? יותר ממך? לא אמרתי יותר ממני, אמרתי תום שחקן טוב. אוקיי. רק בדקתי. לא, ורציתי כן, עכשיו זה די מורגש שהמחסור גם בסטמינה וגם בהגנה של תום, ותמיר פשוט... וואו. ועדיפה וואו. ועוד אחד, וזה בפנים גם וואו. הפעם. זה היה גול פיפא. אבל הבילדאפ לפני... כן, היה יפה, אבל זה היה גול פיפא? לא, כבר אין לי עניין מהשש. לא היה עניין מהאדום לדעתי. כן, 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 מהאדום זה קצת שבר... לא, היה עניין... לא, מהגול של מנזוקי, הוא ניסה, סבבה. כן. מהגול של תום מנזוקי. מבין בגול של מנג'וקיס שקשה, אבל תום, שחקן, שחקן, אנחנו לא... אין ספק. לא מדברים פה על איזה... זה נגיחה יפה. תשמע, אני מקווה שבאמת כל העניין הזה של הקיק-אוף
ישתנה. יעלם. אז זהו, נסיים את שריקת. חברים, מסתיים לו המשחק, לחיצת יד בין שני השחקנים. ללא ספק היה כאן משחק מאוד מאוד צמוד. משחק מצוין, מאוד מאוד צמוד, עד שהגיע בעצם האדום ששינה את כל המהלך. משחק מלא אתה יודע למה זה דרמות. שבר אותי? כן. האדום הזה? כי פיקי היה ראשון לכדור. פשוט אם תשאירו את זה שם, הוא היה ראשון באמת לכדור. פספס אותו. ומנזוקיץ' היה עם להפיל יותר, אותו. אני אגיד לך מה, היה לו יותר אוויר, וכאילו הם הכניסו בזה את ההתערבות הקטנה כן, הזאת שלהם. כן. זה מה שאני יש חושב. המון תסכול במשחק הזה, המון תסכול, גם במשחקים מולך, גם איתך לא יצא לי כאילו יותר מדי לשחק. יש הרגשה שהרבה עניין של מזל נכנס לדבר הזה. כן. כאילו באמת, אצלי אני אומר, לא הגיוני שיש לי איזה 4-5 משקופים במשחק, עם רונלדו. לא יודע אם עם מזל שחקנים זו המילה, אתה יודע, אני כאילו מרגיש כאילו הפיפ"א מחליט לך אם תשים גול או לא. בהרבה מקרים. לא, לא מזל, זה כאילו- מבחינתך זה מזל, אבל אתה לא יודע, אף אחד לא יודע לא באמת יודעים, אין להגיד הוכחות. איך האלגוריתם של פיפ"א. כן. יודעים שיש עניין של מומנטום, יודעים שיש עניין של קיק-אוף, יודעים שיש כל גם מיני נגיד, תראה, עניינים. את הגול הזה זה גול מאוד קשה. המהלך היה ממש טוב, היה לבד כן. מול השוער, אבל אתה יודע, אתה כבר יוצא עם השוער, יש לו ממש, או שהוא שם את בין הרגליים הזה, או שהוא לא שם בכלל, כאילו. כן. זה גול מאוד קשה. כן. ותכתבו למטה בתגובות איזה עוד דברים תרצו שנעשה בפיפ"א. כמה זבל יוצא לי מהפה! עד כאן המרתף! להפעם!